שהוא חולה, היום הוא סתם משמם, מסדר לעצמו מלתח חנוכה, חלום מעל חלום, משחרר את הקוף מרצועה סבוכה והופך לבן אדם, הוא שוב לא יודע לאן ללכת. האם זה טוב או רע, היא פותרת שוב את הכל ביריעה, אולי יהיה לך טוב, היא תגיע עד מחר. אולי יהיה לך טוב אם תגיע